את חושבת שפעם אחת זה מספיק, או להתחיל להסתכל על זה? לבחון את זה. רק אפשר לעזור. האם המחשבה עולה ואז הגוף מתיישב? כי אני, כשאני מסתכלת על זה, אני, נדמה לי שזאת החוויה. שיש קודם מחשבה ואז הגוף מתיישב. או עוצר, או עומד, לא משנה. אוקיי. אם זה ככה, את תוכלי לדעת מה התנועה הבאה, נכון? אל תזוזי, ותראי אם את יכולה לנחש מה תהיה התנועה הפיזית הבאה. לא. מה היא הייתה? זוזה של העיניים. וגם השפתיים זזה. נכון. תסתכלו על זה טוב. תבחנו את זה ביניכם לבין עצמכם. תשאלו את עצמכם. אתם לא זזים? זה מצב, ואנחנו מתייחסים כרגע לגוף הפיזי. לא זזתם? עכשיו, אם המחשבה היא זאת שתזיז את הגוף, היא תדע מה תהיה התנועה הפיזית הבאה? היא תדע. בואו נבדוק. אל תזוזו, כל אחד. תבדקו, אתם יכולים לשאול, מעניין מה תהיה התנועה הפיזית הבאה, או תנסו לנחש מה היא תהיה. ותמתינו. לזוז, התודעה יכולה לנוע ולנחש, אוקיי, זאת תהיה התנועה הבאה, זאת תהיה התנועה הבאה.
תראו עם המחשבה שמנסה לנחש מה תהיה התנועה הבאה, אם היא באמת זאת תהיה התנועה. אני רואה שזה לא חוכמה גדולה, כי זה מצמוץ בעצם. זה לא היה מצמוץ, כי זה כל הגוף הפיזי שני תנוחה. אחד לנחש שזה תהיה התנועה הבאה? לא. וגם זיהיתי משהו אחר, שאני כל הזמן חשבתי שזה מצמוץ, וגם הייתה נשימה שהרחיבה את בטח הזה, שזה גם פעולה פיזית כלשהי בעצם, שהייתה התרחבות של בטח הזה ו... רק ניקח את זה לחמש דברי הפעולה, גם את זה לא יכול לדעת. כי יכול להיות חשבת על המצמוץ, וחשבת בסוף שני תנוחה. ידעת שככה תשני את התנוחה? לא, לא צפית את זה. מה החוויה של מישהו אחר? מישהי? כולם זזו, מאז שהתחלנו לדבר. אני לא זזתי. רק נצמצתי. זזת מאז. עכשיו. אני לא זזתי. אוקיי, ידעת שהתזוזה תהיה כמו שהפה יזוז? לא. אוקיי. אני חשבתי שאני אעצום את העיניים, כי זה מה שרציתי. ו? לא עצמתי, חשבתי יופי, דברתי על זה. מישהו צפה את התנועה ופגש את זה? לא. אוקיי. נחזור לישיבה. כשאני הולכת לזיכרון. תוך כדי שאני עומדת, עוברת לי המחשבה בראש. אני מנסה לפרק את זה בשביל להבין. תוך כדי שאני עומדת, יש מחשבה, אני אשב עכשיו ו... עצור, אני אעשה עצירה, אוקיי? אז כן יש מחשבה לפני שהגוף מתיישב. אוקיי. בזיכרון שלי יש משהו? השוחר? כן. יש מחשבה. יש קודם מחשבה ואחר כך כאילו קורית פעולה. אוקיי. אז כן... נוצר מין קשר שהמחשבה מובילה את הפעולה. רק זה נוצר, זה כאילו מערכת יחסים. נכון, נכון. כאילו שיש הקשבה בין אחד לשני. ויש? מה שאני מנסה לפרק? הגוף לא זז, היו מחשבות, מזיז מה תהיה התנועה הבאה, היה קשר בין שניהם? לא. וכל זה קרה בתוך חלל המודעות של עצמכם.